Marcus. לשלוניון. דיקשווה. דיקשווה עם הכדור הארוך. זהו צ'בללה עם ההזדמנות. וזה ברשת! 1-0 דרום אפריקה! איזו התקפה מתפרצת! פנטסטית! צ'בללה עושה היסטוריה! דרום אפריקה צוהלת! ולא נגזים אם נאמר אפריקה עולזת עם שער היתרון הזה של צ'בללה מול מקסיקו, שער הבכורה במונדיאל 2010. הבובוזלות עכשיו עם הזמזום הרועש ביותר, והאצטדיון כאן בטירוף. Somos grandes, seremos fuertes, somos un pueblo, bandera de libertad, que viene que va. Joe Smith. עם ההגבה הזו, גילה שוויון! לא יאמר! אחד אחד! ניוזילנד עושה את זה! שניות ספורות לפני סיום תוספת הזמן! איזו דרמה ענקית כאן! אחת הסנסציות הגדולות בתולדות גביע העולם. היו ז'אן ינסה להגיע ושאן מגיע ושאן פה הפתידה עד שבולני באשר גנה שתיים ארצות הברית אחת. יש פה חתיכת מסחר. הכדור לא עבר את הקו, כל הספסל האנגלי על הרגליים. בואו ונבדוק האם הכדור עבר את קו השער, האם זה היה שוויון של אנגליה. הנה למשקוף, כן, זה שער כמו שעברנו לכם. השופט גוזל שער שוויון מהאנגלי. הסיפור של 1966 חוזר בהיפוך, ועכשיו אין שום ויכוח, זה היה שער השוויון של אנגליה. איזו טעות קשה של השופטים כאן. ויש לנו כאן חוויה ענקית, קלאסיקה. וזהו, משאיר את זה לסניידר. פרז לוחץ אותו, פאם ברונקוף מצטרף להתקפה הזו. איזה גול! איזה שער אדיר של פאם ברונקוף! עוד עד אחת, הוא עבר יפה! שער כזה שווה מקום בכבר! השער הכי יפה עד עכשיו במונדיאל הזה! פאם ברונקוף! בצד שמאל, פנוי לגמרי, בו! אין פן החיבורים! בו! אין פן החיבורים! אמרה וליברתה, כביני כבא, כביני כבא, כביני כבא, כביני כבא. When I get older, I will be stronger. 5 דקות לתוספת הזמן של הערכה. וגם נבס מאבד, אבל שם אינייסטה. פאברגס. עכשיו הכדור אצל טורס. איניאסטה ברחבה, ונדר וארט עודף, פאברגס, איניאסטה לרשת! איניאסטה מביא את גביע העולם
לספרד! ספרד אחת! הולנד אפס! מגיע להם לספרדים! הם היו הרבה יותר טובים מההולנדים הערב הזה כאן ביוהנסבורג! הם לא ויתרו בשום שלב על הגמר הזה! הכדור הזה ברשת! גביע העולם! בפעם הראשונה בהיסטוריה ינחת בספרד! איינשטיין, שיהיה לכם יום טוב, בחזרה אליכם.